אז אני אספר לכם שחווינו פה שנה מטלטלת ברמה נפשית, זה היה קיצוני בכל הרמות שאפשר לתאר את זה. ונחווינו ברמה הכי קשה שיש, ופחדנו. מי ישפץ את הגינה? אתה יכול לשתף קצת מה נחוויתם? נחווינו מאנשי מקצוע שרימו אותנו, עבדו עלינו, עשקו אותנו. כל הדברים הכי נוראים שאפשר לעשות לאנשים שרוצים לבנות בית. והגענו למצב שאנחנו לא סומכים על אנשים. בטח לא על בעלי מקצוע. לא סומכים. ואתם הגעתם, ובאמת מהרגע הראשון היה אפשר להרגיש את ה... שיש בן אדם טוב מולך. שאתה יכול לסמוך עליו, שאתה יכול באמת לתת לו יד חופשית, ואתה יודע שהוא לא ירמה אותך. וזכינו שאתם אלה שהייתם פה באמת. עשיתי את העבודה הזאת. התחלתי להגיד מקודם שאני כל החיים שלי נותן שירות. אני מנהל אירועים, זה קודם כל שירות. זה איך מסתכלים עליך, המלצרים שלך, המטבח שלך, האוכל שאתה מוציא. ואמר לי השבוע אחד הצלמים שעבד איתי, שאיזה כיף לעבוד אצלך, כי אתה מכבד אותנו, ואתה תמיד אדיב ותמיד באהבה. לפעמים אנחנו לא שמים לב בכלל מה אנחנו עושים. אתה עובד רגיל, זה אתה. זה אתה, זה אתם, זה פשוט אתם. וזה לא מובן מאליו. כי זה לא מובן מאליו היום לתת שירות טוב ללקוח. וזה מה שעושה אתכם כאלה מיוחדים. ותמשיכו ככה. מההתחלה נוצר איזה מערכת של אמון שהרגשתי אותה, מההתחלה. כשהגעתם לכאן, אז בהתחלה כן. תמיד אמרתי, אדווה, אני מקווה שאנחנו לא ניפול יותר, וכן, טוב, כי מה שסיפר בן שלנו, והרגשתי שאנחנו לא ניפול. משהו בכם שידר שיש במי להאמין, וכשהייתם מגיעים לכאן ב-8 בבוקר, אתה מהפולה ואתה כל אחד מהצה, ולא הולכים עד שעה 7-8 בערב. זאת אומרת, מה? הם עוד שם? אמרתי, כן, הם עוד כאן. וגיסי שליווה אותי עם כל המשבר וכל העבודות, ותיזהרי, ושלא תתני עוד פעם הרבה כספים, וש... אמרתי, בוא תכיר את האנשים, הם רובה לך יום אחד, כדי שתבין שאנחנו עובדים בצורה מסודרת, כל שלב אני משלמת, הכל מתוקתק, הכל, אני מקבלת אישורים, כמה קיבלתי, כמה העברתי, כמה נשאר, הכל כל כך בנוי במערכת אמון כזה. שבאמת, כשאני אמרתי צוות לעניין, אז זה באמת צוות לעניין. כל פעם אני משתממת איך יכול להיות שאתם עובדים כולכם יחד בכזו יעילות וכזה כבוד. הרמוניה. אתם עבדתם פה בהמון כבוד אחד לשני. ולא אני הבוס ואתם העובדים שלי. ממש לא. לא הייתם במקום הזה. ממש לא. את יכולה קצת לשתף מה בעצם היה בגינה הזאת לפני שהגענו? אז מי שהם יראו בסרטון, אבל קצת בעצם, מה הלך? זה היה אתר בנייה. היה כאן בלגן, קודם כל, כל מי שבנה מסביב זרק לי פה למטה, כולל אלה שבנו לי את הבית, זרקו, לא יודעת מאיפה הביאו פסולת. לא רק, ראיתם מה אספתם. כל החניה הזו לא הספיקה למה ש... וכל מה זה, אני לא חושבת שמישהו פעם ראה כל כך כמות גדולה של פסולת, של בית, של בית. יש לי סרטון יותר מזה, שלא אתה מתחילה להשתגע להכניס שם. כן, ראיתי. אחד הדברים הכי מרגשים שהיו בפרויקט הזה, אנחנו, הבנייה פה לקחה שנה, ואז היינו באים נגיד פעם בחודש, ואתה מגיע ואתה לא רואה כלום. כאילו, מה עשיתם? לא עשו כלום. ופה הייתי קם בבוקר, לוקח את הילד למעון, קם בצהריים, הולך לעבודה, היה לי מקום חדש, כאילו פתאום גינה, פתאום זה כאילו קסמים, ממש, כמו קסם. ממש, ממש, זה תראו, השלבים גם הובילו אותנו כל פעם להתרגש מחדש. זה כמו מגדל, שלב ועוד שלב ועוד שלב, והנה, הגענו לטופ, למעלה. בלי להרוס אותו מלמעלה. כל כך, אני מחכה שהחיות שלי יבואו, שיראו, כי חלקן יודעות מה היה כאן. תבוא ונכנסה לכאן אחת החיות שלי, אני לא מאמינה, אני לא מאמינה. זה מה שהיא הלכה ואמרה, אני לא מאמינה, וכל פעם שהתקדמה, יש אולם, אפשר לעשות פה שמחות.
באמת, וכבר התחלנו לחשוב שאיזו אחיינית, אולי נעשה לה פה איזו חינה או משהו. עכשיו בואו נשאול מוקד על הרגל. שכנים. ממש. באו אנשים, עצרו לראות מה קרה פה. באמת, באמת, אנשים לא האמינו. שמכל מה שהיה, תראה, זה אפילו לא לדמיין, לא הייתי מדמיינת שדבר כזה יצא בסוף. וכל פעם שאנחנו יורדים, יש טקס. והכי הכי שזה נותן לי, שמאוד רציתי לנכד שלי, שיהיה את המקום שהוא יוכל לשחק ולרוץ, בלי לפחד. ואוי, אוי, אוי, אם היינו נשארים בימים החמים האלה עם כל ההסביעה שהייתה פה. באמת. ואני ממש מודה לכם, כי יש לי חוויה, יש לנו חוויה מתקנת ענקית. עם המון חום ואהבה, והרגשה, כמו שאמרתי מקודם, שאנחנו כאילו משפחה. באמת, ככה אני מרגישה. אני מרגישה איתכם. ובכיף... אני אישית שמחתי גם לעבוד. כן, ורואים את זה. רואים את זה. רואים שאתם אהבתם. באתם לעבוד באהבה. בשיא החום. בשיא החום. אני רוצה לציין שלא הסתכלתם על דבר, כי את זה אני עושה, וזה מה שבתוכנית, וזהו. מה שעשיתם מעבר, אפילו עשיתם, כאילו כדבר מובן מאליו, וזה לא היה מובן מאליו, זה היה... הייתי, כל פעם אמרתי, אם היה מישהו אחר, עוד הוא היה מבקש כסף על זה ועל זה, ואפילו מותקה לי מסמר. וכאן היה הכל, מכל הלב. לא רק זה, גם האמת, לא היה לי לב להשאיר, אני מאוד מחובר לצמחייה. וכשהורדתם לי מהתוכנית הצמחייה, פה עברתם קו אדום, אמרתי, לא מעניין אותי, אני מביא להם צמחייה. הלכתי וזה, אמרתי, כמה שיעלה, אין מצב שאני... את זה, אל תכניס לסרטון, שאנשים לא ידעו את החולשה. יושא לי תמיד מהפה. סידרנו את ההשקיה, אמרתי, אין מצב, אני משאיר פה את הגינה בלי צמחים. אמא, אז מה יש לך להגיד למי שמתלבט? שאני יכולה לחתום לו. שהוא לא איתך זה. מהצד שלי אני אגיד שבאמת באמת עברנו פה שנה ומשהו מאוד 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 קשה, כאילו זו הייתה שנה מאתגרת, שנה נפשית מאוד מאוד קשה. עכשיו בנייה זה דבר קשה, אין ספק, זה דבר קשה, זה דבר שמביא איתו המון אתגרים, אבל פה זה היה מעבר לקשה, זה היה ממש רימו אותך, השקו אותך, לקחו לך כל כוח ואנרגיה שהייתה לך בגוף, כל אמונה שהייתה לך בבני אדם. אתה בא כבן אדם מאוד ישר, בן אדם מאוד מאמין באנשים, וכאילו קיבלת את הקפה של החיים שלך בצורה הכי קשה שאפשר. ריסקו אותך, גם פשוט ריסקו אותך כלכלית, ריסקו אותך נפשית. עבדנו עם אנשים, ואני אגיד יותר מזה, זה גם אנשים שאנחנו הכרנו, בסדר? גדלנו עם חלקם, והם הביאו את האנשי מקצוע ש... וביד אחד פשוט רימו אותנו. אז כאילו האמנת גם באנשים שגם די ליווית אותם בחיים, היית אותם ודווקא הם רימו אותך. זה כאילו מבחינתי הבגידה הכי קשה שיכולה להיות, וחווינו אותה ממש על בשרנו שלושתנו, כי היא בנתה, אמא בנתה, אבל אנחנו היינו פה לאורך כל הדרך ללוות. אז כולנו חווינו את הבגידה הזאת בצורה מאוד מאוד קשה, וכשבאתם הכנסתם אור, ממש הכנסתם אור למקום הזה, כאילו היינו קמים בבוקר, אני לא הייתי פוגשת אתכם בבוקר, אבל כשהייתי חוזרת בערב, אז קודם כל לראות אתכם, את החיוך שלכם, את השלום שלכם, זה אור בפני עצמו, אבל לראות אותה, את אמא שלי, זה היה כאילו כל פעם מחדש לראות שמשהו חוזר אליה, משהו חוזר לה לצבע לחיים, לעיניים, לחיים, היא ממש חזרה להיות מוארת, ואנחנו היינו, אני ובן היינו מדברים על זה, שהוא אומר לי, איזה כיף לראות ככה סוף סוף חזרה את אמא, אז הכנסתם ממש אור חזרה, לשטח, לבית, כאילו... הרבה פעמים כשיש המון דברים לא טובים בתוך שטח, זה נכנס לתוך החיים והמגורים שם, ואתם כאילו באתם, ולא רק עשיתם לנו חוויה מתקנת לתהליך עם בעלי מקצוע ולהאמין בחזרה באנשים. הכנסתם חזרה את האמונה במקום. הכנסתם חזרה את התקווה בתוך המקום הזה, שזה מקום שהוא יהיה טוב לגור בו.
ומבחינתי שיפרתם את האיכות חיים שלנו, לא רק מבחינת הגינה המטורפת, וזה שהבן שלי יכול לצאת ואין פחד, וזה שאנחנו יושבים פה בערבים, אנחנו יכולים להיות פה לילה שלם, וכאילו, כי כיף, פשוט כיף, כיף לשבת, כיף להסתכל, זה נותן רוגע, זה נותן כזה שלווה, זה שהכל כזה על מקומו, אז זה שלווה פנימית כזאת. זה פשוט הכנסתם תקווה ואמונה וחיים חדשים פה, וזה מטורף, זה מטורף, זה כאילו משהו שאתה לא ממש מצפה מבעל מקצוע שבא לסדר גינה לעשות, אבל באתם וארתם את כל ה, את כל ה, את כל השטח הזה, כולל האנשים שחיים פה, וזה מבחינתי מעל ומעבר. וכששאלו אותי גם, שאלו אותי כאילו מה, אבל הדבר זה לא המון כסף, הגינה מאוד גדולה, אני אומרת, תקשיבו, התמורה שקיבלנו היא שווה כל שקל, היא שווה פי עשר יותר מזה, כי זה לא רגינה מסודרת, זה חיים מסודרים, זה חיים שהם שקטים, זה חיים טובים, זה חיים שהם של הרגשה של שפע כזה, וזה משהו שהוא מבחינתי שווה פי כמה וכמה מהתקציב שהוצאנו פה. ורק על זה אני יכולה להגיד לכם, בתור אחת שחפתה אותה, חפתה אותו וחפתה את שלושתנו בכל תהליך הזה, המון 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 תודה. זה פשוט לא מובן מאליו. ואני באמת מכירה לכל אחד מכם את זה. אני הולכת ברחוב, לפני שהתחלתם לעבוד כאן בזה, הייתי צלם. ממש הולכת, בקושי השלתי מעצמי מכל מה שעברתי. המון, המון. אנשים נבעלו כשרואים את ישראלה, את חולה, ישראלה, מה קרה לך? אז אמרתי, לא, עברתי, וחשבו שזה רק בגלל שבעלי הלך וכל זה, ואז אמרתם שעברתי קצת חוויה, קצת, חוויה מאוד קשה. ופתאום אני יוצא, אני אומר, וואי, ישראל לך, תראה טוב. אז אמרתי, כי טוב לי, כי אתם צריכים לבוא לראות את הבית, את הגינה שלי, באמת, זה לא הולך לשם. אז אני לאט לאט מביאה את החברות שלי, מביאה את האחים. הם חייבים לבוא כדי להבין למה אני נראה טוב. וגם זה באמת גורם לנו להתגאות במקום. אנחנו מחכים שאנשים יבואו, כאילו לא מזמן אירחנו את החברים שלו מהעבודה, ופשוט עשינו להם סיור, הם לא היו פה, רובם לא היו פה לפני כן. וזה לא משנה, הם לא מכירים בכלל את השטח מה היה פה לפני כן, אבל לא, אתם חייבים לראות גם את המאחורה, ואתם חייבים לראות מה עשינו פה ופה. בוא נגיד שכל מי שנכנס מהשער השחור, וואו. כן. וואו, מה זה, וואו. זה התגובות כאילו שאתה מקבל ישר. לכן אנשים עומדים פה. שימו פה תמונה של לפני ואחרי. לגמרי, לגמרי, זה מטורף, זה בלתי נתפס. אנשים באים לפה, עומדים, באמת. עכשיו, היום הוא סידר את זה, עומדים ומסתכלים. ואנחנו יושבים פה ומסתכלים, ככה. הולכים לשם, אתה לא יודע, אמרתי, מה קרה? תנסים חמסה. חשוב לי לומר את זה לכם. אנחנו... קודם כל הרגשנו פה בבית, ובאמת היינו באים בבוקר בהרגשה שאני הולך עכשיו להקים את הגינה שלנו. כן, באמת, כמו שאמרת, שאנחנו כל דבר קטן שהפריע לנו ועל הדרך סידרנו, כי באמת קיבלנו פה מכם תחושה ביתית, ובאמת זה משפחה, ואפשר לראות את זה בעבודה, אבל... וכשאמרת, אנחנו נשארים עד מאוחר, כי אנחנו עייפים, רוצים ללכת לבית, אבל מפריע לנו שלא סיימנו עוד איזשהו חלק, שזה לא נראה טוב שאנחנו מסיימים חצי והולכים לבית, אנחנו רוצים שזה ייראה כמה שיותר מסודר כשאנחנו יוצאים מפה עד שאנחנו מגיעים למחרת, אבל זה באמת היה גם משהו בהרגשה שלנו, וזה בזכותכם. אז אני באמת רציתי לשתף שקודם כל מאוד היה לי כיף להכיר אתכם, ואת הדבר הכרתי עוד לפני קצת, ועד את ישראלה ואת בן, ושאתם משפחה מקסימה, כאילו אנחנו הרבה מסתובבים, אבל באמת את המשפחה אחת המגובשות, הכיפיות, החמות, היה ממש כיף לעבוד איתכם פה, ולא סתם אנחנו בהרגשה של משפחה, ואנחנו עוד נשמור על קשר חד משמעי. והמון תודה לכם שבאמת נתתם לנו את הזכות פה לבוא ולעזור לכם ולשקם את כל ה... כן, כי בשבילי זה לא מובן מאליו שככה אתה בא לגינה אחרי בלגן כזה וסומכים עליך ובוטחים בך והולכים איתך, ובתוכנית אפילו יש לי הרגשה שלא הבנתם בכלל ששלחתי לכם את התוכנית מה זה אומר, שיתפתם פה עם הטרסות, אבל אמרתם אנחנו איתך, מה שזה זה, אנחנו
איך אמרתי יום אחד? שיפסיק לשלוח לנו דפים, שתתחיל לעבוד. מצחיק, כאילו, אני לא יודע מה אני קורא בכלל. מה אני קורא שם? כן, אז בקטע הזה, ואז שדיברתי איתכם על הכנסת חומר למטה, שאני צריך מסעיות ומנוף, ואת בכלל לא האמנת, כאילו, לא הבנת על מה מדובר. ואז את רואה מסעית, ועוד מסעית, ועוד מסעית, ועוד מסעית. איפה הכל נכנס, אבל כן. זה נכנס, באמת, איפה הכל נכנס? זה נכנס. כן. את אומרת, זה כל... כן. זה ילך. נכנסנו פה בערך 160 טון חומר. וואו. אני בעצמי בתור עובד על זה. אני הפסקתי לספור במסעית הראשונה, בבלות הראשונות. כן. זה 16 נראה לי. 16 טון, משהו כזה? האמת שהשלבים פה בעבודה זה היה... 160 טון, זה בערך 10 מסעיות. 16 טון הפסקתי לספור, נראה לי. לא ידענו איך ייגמר כל שלב, כאילו איך שראינו את... אני אומר, זה מהצד שלי, אני סתם אחד כזה, מה אתה חושב? אני פשוט ראיתי איזושהי תמונה של, אוקיי, זה לא אמור להיות ככה, וזה מבחינתי השלב הראשון שאני צריך לעשות. עברנו את השלב הראשון של להוציא את העשבים וזה, ואז נראה את הבלגן של האדמה חשופה, ואני אומר, אוקיי, אני לא יודע מה השלב שאני צריך להגיע, אבל זה בטוח לא צריך להיות. וככה זה התקדם. בכל שלב, כאילו, כל מקום שהגענו, אמרתי, אוקיי, זה לא אמור להיות ככה, אחר כך נראה איך נמשיך. ואני חושב שכאילו, זאת הייתה הרגשה שלי כל הפרויקט, אבל כאילו, זה התקדם ממש יפה. אז... זה התקדם תורף. אני זוכר כמו שדיברנו, איך הם עושים את זה? מה הם יכולים לעשות? יש כל כך בלגן, זה בלגן אטומי כאילו, מאיפה מתחילים? אתה יודע כמה גננים שלחו לי הודעה כשהם ראו את הסרטונים בהתחלה, איך אתה בכלל מתמחר דבר כזה? תכלס, כאילו. כאילו, אבל עם הזה אתה, כשאתה בא לדבר הזה ואתה לא מתרגש מזה ועושה בחלקים, חלקים, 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 אבל גם עשיתם את זה בקצב מטורף. כי תכננו, כן. לא הבנו שזה יהיה תוך חודש, חודש וחצי. אני חושבת שאם השבוע הראשון היה הכי קיצוני. שפתאום מגועל נפש, סליחה, למשהו כאילו וואו, כאילו זה כבר בית אחר. אפילו שלא היה דשא, לא היה כלום, היה אדמה, אבל זה היה שער. שזה כבר היה מבחינתי הישג בפני עצמו. ליישר פה את השטח. זו, אתה יודע מה הוצאנו לכם מתחת לבית. אתה יודע, ואני אשתף אותך, לפני שהתחלנו, כל הזמן מיכאל היה אומר לי זה. אבל תקשיב, יונתן, אנחנו לא יודעים מה הולך שם מתחת לאדמה, מה הולך שם אחרי שנוריד את העשבים, מה יהיה. לך תדע כמה נצטרך להוציא או איך נסתדר עם זה. ואז פשוט באנו, כמו שאתה אומר, כאילו, בלי לדעת, אמרנו, אוקיי, דבר ראשון נוציא את העשבים, נתחיל לגשש באפלה, וככה התקדמנו, וככה, אבל להסתדר ממש יפה. וככה מילאנו חניה שלמה בפסולת. וואו, כמה פסולת הייתה. וואי, וואי, מטורף. יש לי שתי מילים להגיד, אני לא אגיד יותר מדי, מחילה מראש, אבל היה לי כיף ממש, ממש, ממש לעבוד פה. היה אווירה באמת של בית, במיוחד איתך ישראלה, כמו האמא או הסבתא השנייה שלי, באמת שדואגת, בין אם זה שלא יחסר, בין אם אכלנו, בין אם שתינו, בין אם זה לא ציוגיות, בין אם זה עכשיו לנוח ועכשיו אתם שותים קפה, ממש. ממש. ובין אם זה ארטיקים והכל. הכל באמת, וגם איתכם, שתיכם נותנים כאילו וייב של כיף, כיף לבוא לפה. היה כיף ממש לבוא לעבוד פה. מאוד.